השבת פרשת ראה נקרא את ההפטרה ענייה סוערה לא נוחמה. ובהפטרה נאמר ושמתי כדחוד שמשותייך ושעריך לאבני אקדח. הגמרא אומרת דבר מעניין במסכת בבא בתרא בדף עין ה עמוד א'. מה זה ושמתי כדחוד שמשותייך? פליגי בתרי מלאכי ברקיע. כלומר, שני מלאכים מתווכחים מה זה כדחוד. אחד היה גבריאל והשני היה מיכאל. אחד אמר, זו אבן שוהם, ואחד אמר, זאת אבן ישפה. אמר הקדוש ברוך הוא, כדין וכדין. מה הכוונה פה? קודם כל, די נדיר לשמוע בתלמוד שיש מחלוקת בין מלאכים בשמיים? התורה לא בשמיים היא. ומה הכוונה כאן? הם מתווכחים על איזה אבנים מדובר פה בירושלים, ושמתי כדחוד שמשותייך, מה זיהוי הכדחוד? ואחרי שיש ויכוח פה, מה זה הקדוש ברוך הוא אומר כזה וכזה, כדן וכדן, או שזה אבן ישפה, או שזה אבן שוהם. שתי אבנים שונות לחלוטין. התשובה לכך נקדים בעוד נושא. אנחנו יודעים שחז"ל אומרים שהחמור שרכב עליו אברהם אבינו בהליכתו לעקידה, באותו חמור רכב משה רבינו ביציאתו ממדיין להוציא את עם ישראל ממצרים. וזה יהיה אותו חמור שעתיד המשיח לבוא לגאול את כולנו. נשאלת השאלה, חמור של משה רבינו, אותו חמור של אברהם אבינו, זה יהיה החמור של המשיח? מה, חסרים לקדוש ברוך הוא חמורים בעולם? צריך חמור כזה קשיש בן אלפי שנים? מה העניין? כשאליעזר התרשם מטוב ליבה של רבקה, כשהוא פגש אותה ליד הבאר והיא אמרה לו שתה וגם מלאך אשקה, הוא כל כך התרשם, מיד הוא הציע לה מתנה שני צמידים. וחז"ל אומרים, ורש"י מביא את זה במקום, רמז לה על שני לוחות מצומדים. שני לוחות הברית שהם צמודים זה לזה. מה הרמז כאן? כנראה שהרמז הוא די ברור. כשאליעזר התרשם מטוב ליבה והחסד שעשתה רבקה איתו ועם כל הגמלים שלו, הוא בא ואמר לה, תדעי לך, אברהם אבינו הוא אבי העם היהודי, והוא בין המאמינים שיש שני לוחות הברית. צד אחד הימני הוא עוסק במצוות שבין אדם למקום, והצד השני מצוות שבין אדם לחברו, והם צמודים זה לזה. לא די להתפלל לקדוש ברוך הוא ואת הכנסת בחוץ לעשות עבירות, ולא די לעשות עבירות ובפנים להיות צדיק או הפוך. צריך להיות גם גומל חסדים בין אדם לחברו, וגם במצוות שבין אדם למקום. הם צריכים להיות לוחות צמודים זה לזה. כשרבקה הוכיחה על טוב ליבה בבניינים שבין אדם לחברו, נתן לרמז אליעזר, תדעי לך שתבואי לבית אדוני לאברהם כדי לזכות ביצחק בנו כחתן, בבית הזה לא מסתפקים בחסד. יש עוד דבר, שני צמידים כשני לוחות צמודות זו לזו, גם בין אדם לחברו, אבל גם תוסיפי לעצמך, לידיעתך, שיש גם מצוות שבין אדם למקום. החמור של אברהם אבינו נועד לקיים מצוות בוראו בין אדם למקום. הקדוש ברוך הוא ציווה עליו, קח נא את בנך, את יחידך. זאת מצוות העקידה שקיים אברהם אבינו בבנו, אבל זו מצווה שהוא קיבל מהקדוש ברוך הוא. זו מצווה שבין אדם למקום. משה רבינו לקח את החמור וקיים בה את גאולת ישראל ממצרים. זו מצווה של חסד עם אחיו. להוציא אותם משעבוד לגאולה, זה ודאי וודאי מצוות שבין אדם לחברו. יבוא המשיח וישלב את שתי המטרות הללו כשני לוחות צמודים. הייעוד של החמור של אברהם
בין אדם למקום, והייעוד של חמורו של משה רבינו, בין אדם לחברו, יחד התמזגו בביאת המשיח, לשלב אותם יחד. עכשיו תראו דבר מעניין. אבן שוהם שייכת באבני החושן ליוסף. אבן ישפה שייכת לבנימין. למה שוהם שייכת דווקא ליוסף? שם שמיים היה כל הזמן שגור על פיו של יוסף. אפילו שהוא דיבר עם פרעה שהיה מלך כופר בקדוש ברוך הוא. תמיד יוסף הקפיד, מה שאלוקים יאמר לי, אותו אעשה. כל פעם שם שמיים שגור בפיו. שוהם זה אותיות השם, כי שם שמיים תמיד ליווה אותו לכל אורך הדרך. בין אם הוא דיבר עם גוי, ובוודאי כשהוא מדיבר עם אחיו היהודים. יראת השמיים הייתה מאוד גדולה אצל יוסף, מאוד בלטה. אצל בנימין, העניין שבין אדם לחברו היה מאוד מיוחד. בנימין נודע לו על מכירת יוסף. היה לו פה, יש פה, אבל הוא שתק. הוא לא סיפר את זה לאביו, ויש דעות בין הראשונים שעד יום מותו, יעקב אבינו לא ידע על מכירת יוסף. ובנימין התאפק מלספר לו כדי לא ליצור מחלוקת נוספת בבית מחדש. אז יש פה, אבל הוא שגר את הפה, שתק. זה עניינים שבין אדם לחברו. התחיל ויכוח בשמיים, שערי ירושלים, יסודותיה של ירושלים, הם צריכים להיות איזה אבן של מצוות שבין אדם למקום, השם שוהם כמו יוסף, או ישפה כמו בנימין בנצוות שבין אדם לחברו. אמר הקדוש ברוך הוא, השערים והיסודות של ירושלים כדין וכדין. שניהם צריכים להיות שלובים יחד, גם בין אדם לחברו, גם בין אדם למקום. וזה כדין וכדין ושמתי כדחוד שמשותייך. שניהם יחד. הם השמשים, היסודות לבנייתה של ירושלים, בין אדם למקום ובין אדם לחברו. שבת שלום.